איפה? את לאן אתם צריכים להגיע? לאשדוד, לאן אתם עושים? הביתה, קדימה, קדימה, תנו בעד, אנחנו עוצרים פה את כל התנועה, קדימה. איזה כיף לראות אותך בועז. יאללה. התמונות שבאלבום, ילדות שלא נגמרת, אתה הבן, אני האב, ואמא שוב דואגת, לא סיפרת על הקרב, רק על כל היתר. אמא לכבודך בשנה, אמא רובה ביד. שלום חנה. שלום, מה שלומך? בסדר, בוא תראה את המפתחות של הבית. או, תיגע לי את זה. עוד מעט, אני אחזור אלייך. עוד מעט. אני אבוא לך את זה עוד מעט. אם הליכותך בשלב, יש לי אותך כמו פרח, גם ישמור עליך אלוהים, רק חזור הבית. Vous savez, Sonia, malgré ma peur, je suis vraiment très fière de mon fils. Ah, on est trop là. Il est parti en Israël il y a 2 ans, tout seul, et il s'est porté volontaire à l'armée. Qu'est-ce que vous dites de ça? Moi? Vous me demandez mon avis. Eh bien oui. Moi, mais jamais, jamais de la vie, je l'aurais laissé partir seul. Je serais mort de peur, mort de but. Nous aurons le ciel, le soleil et la mer, un Sderot à Ir, et à l'Aïla à Zé. Michel m'a raconté qu'en Israël, ils ont des taxis collectifs. בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. שלום, כמה בבקשה? תשבי בינתיים, תשבי, תתחיל לנסוע. כסף, כמה? אחר כך כסף, תשבי, תתחיל לנסוע. אולי, לא. ומי הכרטיסייה בבקשה מאחורה? של מי הכרטיסייה בבקשה? On est mafsik arshav. Qu'est-ce qu'il dit votre mari? Lui alors, il est parfait. Ni fleischtick, ni milchtick, vous savez. Il est... Il est d'accord avec ma fille, comme d'habitude. אני חושב, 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 אני חושב,
לילה ולילה.